ההופעה הראשונה המיוחדת וזו שהעלתה אותי על כל פנים על הכותרות לכותרות זאת הייתה הופעה עם מר פרנק סינטרה כשהגיע מר פרנק סינטרה לישראל לשבוע הופעות גם אז זיקו נתן לי פתק למנהל בית ספר לשחרור של שבעה ימים מבית הספר שבעה מופעים לאורך כל הארץ והתוכנית באמת הייתה צריכה להיות על פרנק סינטרה, אבל מה שיצא מזה אחר כך, לפי מה שכתבו, היה דבר אחר, משום שנאמר אז שילדה קטנה גנבה את ההצגה מפרנק סינטרה, שמעתי שהוא גם לא היה מרוצה מכל העניין. אנחנו נאלצנו בכל הופעה, במשך שבע ההופעות האלו, לשיר את השיר, המורה לזמרה, מתוך צלילי המוזיקה, פעמיים בכל הופעה, אתה זוכר? וצחוק הגורל, אז הייתי הקטנה ביותר במקהלה ומינו אותי לשיר שיר ולהיות מורה לזמרה לילדים והיום אני בעצם מורה לזמרה. נתחיל ילדים מבראשית כי כך מתחילים תמיד בקריאה